לחיות חיים טובים. מותר לכם לחיות את החיים שתמיד רציתם לחיות. מותר לכם לחיות חיים שבהם אתם ממש מחוברים למה שאתם עושים. אתם קמים כל יום בהתלהבות, עם כוחות לעשות מה שאתם רוצים לעשות, עושים אותו, עושים טוב בעולם, טוב לעצמכם. מותר לכם. השאלה היא, עד כמה אנחנו מאמינים שמותר לנו לחיות חיים טובים? רבי, אנחנו נדבר על זה שפרנסה היא דבר קל. כשאתה מחזיר הקדוש ברוך הוא את ההשפעה, כשאתה אומר, השן באח, אני לא יודע, אתה יודע, ואתה יכול לפרנס אותי בקלות. הכל יכול לבוא בקלות. מה הכוונה קלות? הרבה פעמים אנשים שואלים אותי, מה אז? אתה לא צריך לקום בבקום מוקדם, אתה לא צריך לעשות דברים? בוודאי שכן. אבל כשאתם עושים את מה שאתם מאמינים בו, את מה שאתם מחוברים אליו, או כשאתם מצליחים להתחבר למה שאתם עושים, הכל נהיה קל. הכל נהיה הרבה הרבה יותר קל. מגיע לכם לחיות החיים שאתם תמיד דמיינתם. השאלה היא, עד כמה אתם מרשים לעצמכם לחיות את החיים האלה? אתם קובעים, אף אחד אחר לא יכול לקבוע לכם. זה נכון שכל אחד מאיתנו חי בתוך מציאות, בתוך סיפור חיים מסוים. שככה החיים שנראים, ואלה ההתחייבויות שלי, ואלה היתרונות שלי, ואלה החסרונות שלי. הכל נכון. הסיפור שלנו הוא סיפור מדויק להתפתחות שלנו, להגיע לטוב האמיתי. זה לא איזה טעות. זה לא איזה, <laughs> מישהו לא שם לב, נתן <laughs> לי <laughs> את הסיפור הזה, זה בכלל שייך לי מישהו אחר לסיפור הזה. הסיפור שלנו, התכלית שלו, הוא לעזור לנו להגיע לטוב האמיתי שלנו. כל הקשיים, כל הבלבולים, כל ההסתרות, כל הדמיונות, הם תפורים בדיוק במידה שלנו, בדיוק לעניין שלנו, כדי שנוכל לצאת מהם ולהיזכר בטוב האמיתי, שהוא הבסיס של החיים שלנו. הנשמה הקדושה, אור אלוקי בתוך גוף, מחכה לנו. ולכל אחד ואחת מאיתנו היו ניצוצות לאורך החיים של אה, הנה, הנה משהו, משהו שמעורר אותנו. והתפקיד שלנו זה לבחור שוב ושוב בטוב הזה. ולהבין שמה שעובר אלינו הוא גם, כמובן שיש סיטואציות חיצוניות, אבל הוא בעיקר הסיפור הפנימי שלנו. ואנחנו צריכים לבחור, והרבה מהבחירות שלנו הן ניסיונות. מראים לכם איזו תמונה קודרת כזאתי, שאין מה לעשות, ככה נראים החיים, ככה המצב, זה לא יכול להשתנות. ואז אתם בוחרים בחירה מסוימת שהיא יכולה להיות שהיא מפחידה אתכם, פתאום זה נפתח, פתאום הכל נראה אחרת לגמרי. אז זה בידיים שלנו. כמובן שהכל מת אשם, יש ידיעה ובחירה, כרגע לא ניכנס לכל הסיפור הזה, זה מופלא בפני עצמו. אבל לדעת שהרבה פעמים אנחנו מגבילים את עצמנו. אנחנו סוגרים לעצמנו את האופציות. אז אני רוצה לאחל לכם, לכולנו, לא לסגור את האופציות. לא להפסיק להאמין בטוב. לא להפסיק להאמין בזה שהחיים שלנו יכולים לראות מדהימים. וזה יכול להתחיל עכשיו. זה לא צריך לחכות, לא צריך לחכות לאיזה הצלחה מטאורית או איזה משהו חיצוני. זה יכול להתחיל עכשיו. אפשר לעצור עכשיו ולראות כמה חיים שלנו מדהימים כבר עכשיו. אפשר לעצור עכשיו ולראות על כמה אפשר להודות לקדוש ברוך הוא על כל הטוב שהוא שם לנו בתוך החיים. אפשר לעצור עכשיו ולהגיד אוקיי. Okay, נכון שמתנהג רוב הזמן בתפיסה חומרית לגמרי, שנראה גוף, אבל יש פה נשמה קדושה בתוכי, שהיא מי שאני באמת. באמת אנחנו נשמות מולבשות בתוך גוף. נשמות זה אור טהור, זה השם נדבר מבחינת נקודה אלוקית בתוך הבריאה, זה אנחנו. ואנחנו רק צריכים להיזכר ולהיזכר ולהיזכר, זה עבודה של היזכרות. אבל הסכמה שמה שעובר איתי זה טוב. מה שעובר איתי זה טוב מאוד. ואנחנו בדרך כלל מנסים למשוך את החוויות הטובות, לדחות את החוויות הלא טובות. אבל אם אני מבין שגם החוויות הטובות וגם החוויות הלא טובות, בתפיסה שלי, ב ב הם חלק מהתהליך שאני צריך לעבור בו כדי לגלות את האמת, כדי לגלות את הטוב האמיתי, אז אני מתחיל להרגיש שאף אחד לא נגדי. ואז יש יותר מאיפה להודות. יש כל כך הרבה על מה להודות. והרבה פעמים כשאני עסוק בתוך החשבונות הקטנים שלי, בתוך מה שנקרא בחסידות מוכין דקטנות, אני, אני בצמצום, קשה לראות את הטוב שלי ושל אחרים. קשה לי להודות על הטוב, קשה לי לפרגן אפילו. ואם אני מרגיש ככה, לדעת, בסדר, זה חלק מהסיפור הזה. אפשר לצאת ממנו, אפשר לעבור דרכו. אפשר כבר עכשיו להגיד, רגע, מה קורה איתי עכשיו? רבנו אומר שכל הדאגות שלנו מעתיד, הרבה פעמים בן אדם דואג, יהיה לי כסף, לא יהיה לי כסף. רוב האנשים לא מתים לי מרעב, הוא אומר, וגם אם נמות, בסדר, נו, גם חלק מהסיפור. כמה דאגות, וכמה היאחזות, וכמה לחץ. והיינו צריכים לשחרר לרגע, להיות פה, מה קורה פה עכשיו? מה קורה פה? לעצור לדקה או חמש, להתבונן מה יש פה באמת. כמה עוד זה יכול להוציא מתוכנו, וכמה תקווה, וכמה רצון, וכמה שמחה, כמה ברכה. עכשיו, לא עוד שבוע, עוד עשר שנים, עוד חמישים שנה כשנגמור את התואר והזה, כשנצליח בזה וזה, כשנהיה... חשוב, או מפורסם, או לא יודע מה, כל מיני דמיונות. יהיה לי ביטחון כלכלי, הכל יסתדר. הרבה אנשים כשמגיעים לביטחון כלכלי, הם מתחילים להגיע לחוסר ביטחון רפואי. <laughs> ולהפך, כל מיני דברים קורים. מה קורה עכשיו? איפה אתם עכשיו? מה מפריע לכם לחיות עכשיו? אם זה משהו חיצוני שיכול להיפטר, אפשר לראות איך לפתור אותו. אם זה משהו פנימי, צריך לראות מה מפריע לי? לראות את הטוב עכשיו. מה מבלבל אותי? מה מסיר, מסית אותי מהאמת הפנימית העמוקה? שהשם טוב, אוהב אותי ורוצה את טובתי, יש לי נשמה קדושה, שהיא עצם שקיים לנצח, היא לא קשורה בכלל לעולם, הגשמי לפחות. יש בדוחנו אור אין סוף. מה מונע אותי עכשיו מלחיות את זה לגמרי?